קודם כל, איך עושים כל דבר בחיים. יש רמה של חשיבות. כשהדבר מאוד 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 חשוב לי, אז אני לא מצליח להירדם בלילה, כי אני יודע שבבוקר אני צריך אותו. כשאדם יודע את מידת החשיבות, חש מידת הדחיפות, הוא מודע לזה שהוא צריך, ככל שאדם יאמר את זה לעצמו, וככל שאדם גם יחייב את עצמו, למשל, תחשוב או תחשבי על האנשים שמחכים. אם אדם יודע שתשעה אנשים יחכו לו והוא העשירי למניין, זה יחייב אותו, איך אני אראה כלפיהם. כלומר, תנסו לחשוב על תרגילים, על כל מיני רעיונות שידרבנו אתכם ויזכירו לכם היטב את המחויבות הגדולה הזאת. וכמובן, לא ללכת לישון מאוחר מדי. כי ללכת לישון לפנות בוקר ולצפות לקום עירני, זה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שאנחנו זקוקים לשעות שינה, וזה לא חוכמה, לא צריכים לפגוע בגוף, אלא לישון את השעות הנדרשות. הולכים לישון בזמן, קריאת שמע על המיטה, ואולי גם עצה קטנה, כשמסיימים את קריאת שמע על המיטה, תחשבו גם על שעת ההשכמה, זה עובד. כשחושבים וכשזה חשוב, קמים ואז מחליטים. והיה אחד פעם מחכמי המוסר, שהוא אמר שהיצר מאוד מאוד אומר לו, תראה, יש לך עוד שתי דקות, תחם מתחת השמיכה, בוא עוד שתי דקות. אז הוא אמר, נכון, אבל הוא משנה את המצב. כלומר, הוא יצא מהמיטה, נעמד בחוץ, נטל ידיים, שטף פנים, ואז אחרי שהוא כבר די מאורגן, אמר לעצמו, יש עוד שתי דקות. אז עכשיו לחזור לישון, או מחכים לי תשעה, איזה ביזיון יהיה אם יחכו ואני לא אגיע. כלומר, תשנה את המצב של ההתמודדות, זה גם יכול לאפשר. אם חלילה לא הצלחתם, אז פשוט לעמוד היטב בתפילה, מילה במילה ובקול רם. תאמרו את התפילה, מילה במילה בקול רם, זה יזכיר לכם לשים לב לכך שאתם עומדים בתפילה לפני בורא עולם, וההתרגשות הזאת והיכולת הזאת לעמוד, ומי ייתן בתפילותיכם עם תפילות כל עם ישראל, תעננה.